מאפרת שלא אוהבת איפור, אבל הדבר היחיד שאני אוהבת זה לוק שפתיים מחשגז כזה, זה החולשה שלי. אז בואו נעשה לוק שפתיים נדיר. ברצי כזה, צל אור קונטורים, מושלם וגם לא כזה קשה. אז אני מנסה את זה פעם ראשונה איתכן, בואו ננסה. אז בעצם קודם כל אני מתחילה עם הברונזר, הפעם אני משתמשת בנארס שאני שופעת עליו. לקחת ככה טיפה, מגושת קונסילר כזו, צפה ומתחילה לתחום בעצם את כל השפתיים, ומסגר את השפתיים. ככה זה נראה בלמעלה, חכו נטשטש את זה. כבר עכשיו זה נראה אמא ואבא לוואו. כבר עכשיו אני אוהבת לקחת המברשת טשטוש הזאת ואני מתחילה לטשטש. אוקיי, בואו נמשיך. עכשיו אני לוקחת תוחם בגוון החום אבל טבעי כזה. האמת בסרטון שאני ראיתי היא השתמשה בתוחם קצת יותר כזה רייצ'ל, המאפרת שאני משוגעת עליה אגב, ואני לקחתי את התוחם הזה ובואו נתחום את השפתיים כמובן על הקו של השפתיים, כן? ונטשטש הכל ביחד. אני בעצם מתחילה להיכנס לתוך הפינות של השפתיים בכל הצדדים. מטשטשת את כל העסק הזה. רואים תלת מימדיות כזאת בשפתיים, ואני עוברת לסומק הזה שאני יכולה להשתמש בו גם כאודם, והוא גוון ורדרד, וזה מאוד מאוד חשוב שהצבע ששמים יהיה ורדרד. אז אני לוקחת ממנו, תראו איזה ורוד הוא. שמה במרכז. תראו איזה מושלם יצא, אימא'לה, עפתי ברמות על התוצאה, מקווה שגם אתם אהבתם. זהו, נשיקות, אוהבת אתכן.